עשו חשבון רבותיי, מאדם שילמד בשנה, כל יום רק שני הלכות, כל השונה הלכות בכל יום, שני הלכות. כמה יספיק בשנה? 365 יום כפול 2. לאן הגיע הבחור שלנו? 730 הלכות בשנה. אתם יודעים מה זה 730 הלכות? זה מטורף. עכשיו, מה זה שתי הלכות? זה כלום הרי. תאר לך 2 בבוקר, 2 בערב. לאן הוא הגיע? 1460. אתם שמים לב שזה פתאום נהיה כזה קטן. הלו! יצר, רע, עושה לך את הכל, אר! אר, שליחות השערה, קטן, קטן, מעט, מעט, הגרשנו מפניך. אין לי סיכוי! בני ישראל היו במצרים, היה להם סיכוי להגיע למשהו ממתת שערי תומה? בדרך השכל? אין סיכוי. אלה ילמדו תורה, רבותיי, אלה יקבלו תורה, אלה יגיעו האנשים האלה שהיו במצרים עובדים לפרות, היו עובדים, תחילה עובדי עבודה זרה עבודתנו, במצרים היו עובדי עבודה זרה, משכו קחו לכם, משכו איתכם לעבודה זרה. אלה יקבלו תורה, אלה יגיעו לממתת שערי קדושה, ממתת שערי תאומה. תגיד לי, אתה רציני? כן. כן, אח שלי. אתם יודעים מה אומר? אני רוצה להגיד לכם משהו, אתם חייבים לשמוע את זה. שמו מה אומר רבי לוי יצחק גברדיצ'וב עליו השלום, סנהדרין של ישראל, אומר ככה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא במצרים כתוב, הוא פסח השם הבתי בני ישראל, נכון? שמים את הדם על לאות על הבתים, והשם פוסח. כתוב שהשם פסח על הפתח. שמעו מה אומר רבי לוי יצחק גברדיצ'וב, תקשיבו טוב. הוא אומר, כתוב בחז"ל, אם אדם רוצה להתקרב להשם, מה צריך לעשות? פיתחו לי פתח, כפיתחו של מחט. צריך לפתוח פתח. אם אין פתח, אין כלום, נכון? אחרי שאתה תפתח פתח, אני אפתח לך כפיתחו של אולה. יפה. אז זאת אומרת שאם אדם לא פותח, לא יפתחו לו. אומר רבי לוי יצחק גברדיצ'וב, נכון, אבל במצרים אשר פסח על הפתח, דילג על הפתח, אפילו פתח הם לא עשו. גם פתח לא היה להם, ואשר פתח להם. אתם מבינים מה שאני מדבר? מביא לה לרעיון, זאת אומרת, אתה לא מסוגל לעשות לגמרי? גם את זה השם עושה לך. אז מה, מישהו יכול להגיד לי שיש משהו שאין סיכוי? אני לא מכיר משהו בלי סיכוי. מי שמסתכל על הפרטים הרבים האלה ורואה את כל הגדולים הללו, מה אמרו? אומר, בואי נע, אז מה אני עושה פה? למה אני לא זז? תניח שלי, רק סע. סע, הכל פתוח.